מה הולך העוד ולוויות, כאן חיים כהן, לבני ישראל ולכל האנשים בעולם כרגע, לכל בני האדם שנושמים כרגע וחיים על כדור הארץ, למי שבריא כרגע ולמי שמתמודד כרגע, בין אם זה מתמודד עם מה שקורה כרגע במצב בעולם שלנו, ובין אם מתמודד כרגע עם ההשלכות של זה, ההשלכות שמשפיעות על הרגש שלנו, על המצב רוח, על המחשבות. ואני רוצה להוציא לכם מסר שממש אני בדיוק חזרתי הביתה מכמה פגישות ליד החוף בתל אביב, ובער לי מאוד להוציא את הפלאפון פשוט לצלם לכם את זה, שאנחנו תחת מתקפה. המתקפה היא אמיתית, המתקפה היא נשלחה אלינו לכל העולם. המתקפה הזאת היא יותר גרועה מהנגיף עצמו, אלא היא מתקפה על הנשמה שלנו, על הרוח שלנו, על המצב רוח. ואני רואה ומרגיש מה קורה כרגע בעולם, ומרגיש את האנשים ורואה איך זה ממש מחלחל לדם ולעצמות של בני האדם ושל הרבה מאוד אנשים, ממש משפיע עליהם, על המצב רוח שלהם, על הרוח הנפשית שלהם. ואני רוצה להגיד לכם, אל תיתנו לרגע אחד למה שקורה כרגע להוריד אתכם על הברכיים. מה שקורה כרגע זה בסך הכל מבחן, מבחן לכל כדור הארץ, מבחן לכל המדינה, מבחן לאנושות, מבחן לאיך אנחנו הולכים להתמודד עם זה, ואיך אנחנו הולכים להיות כרגע מול זה. ואני מזמין את כל אחד ואחד מכם. אני יודע שזה לא פשוט. אני יודע שחלקכם זה משפיע על התחושה היומיומית שלכם, אני יודע שחלקכם זה משפיע לכם על המצב הכלכלי שלכם, שחלקכם זה משפיע לכם על התחושה שיש לכם לגבי עצמכם, או לגבי מה שיהיה בעתיד, או חוסר ודאות. זה בסך הכל מבחן. זה עומד לעבור. ויש כרגע מלחמה על הנפש שלנו, ועל המוח שלנו, ועל הרגשות שלנו. ואני מזמין אתכם, וכל אחד שצופה בווידאו הזה, אל תיתנו לזה להוריד אתכם למטה. אל תיתנו לזה אפילו לרגע אחד, מה שזה מנסה לעשות. זה בסך הכל אומר לכם, רק תוריד ברך אחת על הרצפה. זה רק רוצה שתוריד ברך אחת על הרצפה. ואני יודע שלחלק מכם הברך הזו קרובה. אני יודע שלחלק מכם הברך הזו קרובה לרצפה, ברך אחת, אבל זה התכסיס וזו התרמית, שגם הברך השנייה תרד לרצפה, ושכל הגוף שלכם יהיה על הרצפה. קיבלתם בוקס, אוקיי? תחזרו חזרה, קדימה. תשימו את הפנים ככה מול המציאות, ותהיו חשופים משני הצדדים, בלי לפחד מהבוקס השני. זה בסך הכל מבחן. וזו ההזדמנות שלכם עכשיו, לפתח אור של פיל, שאתם לא עוצרים, מתמקדים במה שחשוב לכם. לא משנה כרגע מה קורה, לא משנה מה המצב, זה הולך להיגמר, זה הולך לעבור. עוד רגע כולם הולכים לצחוק על זה. אל תעצו, אל תורידו את עצמכם, אל תורידו הילוך מהגז, אל תיתנו לזה לשבור אתכם. תחליטו שאתם קיים מחר בבוקר ואתם אומרים לעצמכם, איזה יום מדהים היום! אוקיי? איזה יום מדהים היום! לא תן לזה רגע אחד לשבור לכם את הנשמה. אולי אנחנו נשאר בבית עכשיו כל היום, סבבה. אולי אנחנו נהיה רק בחוץ בעבודה כל היום, סבבה. אולי זה משפיע על העולם שלנו וצריך לעשות כל מיני דברים כדי שאנשים ישמעו אחד על השני, סבבה. אבל בפנים, ביני לבין עצמי, זה לא ישבור אותי. זה לא יוריד לי את המצב רוח. זה לא יוריד לי את ההתלהבות שלי. זה לא יוריד לי את האהבה שלי כלפי המשפחה שלי. זה לא יפגע בי ביחסים שלי עם הבת זוג שלי. זה לא יפגע בשום דבר. אני אקום בבוקר ואני אחליט מה יהיה. אני אחליט מה אני אצור היום. אני אחליט מה אני אצור סביבי. אני אבנה של ברור שכן. אני הבן אדם שלא לא משנה מה, תחשבו על זה, אם היינו עכשיו לפני 50,000 שנה או 5,000 שנה, אם היינו עכשיו בג'ונגל, אם היינו עכשיו מתמודדים עם אויב אמיתי, אם היינו עכשיו מתמודדים עם חייזר, עם תקיפה של חייזרים, והיינו בני אדם נגד החייזרים, אוקיי? זה עכשיו בני אדם נגד הדבר הזה שקורה עכשיו.
אז מה היינו עושים? יורדים על הברך? כי זה ברך אחת שמאל יורדת, ואז הברך השנייה באה אחריה. אז אפילו את הברך הראשונה לא ייתן להם. אם זה עכשיו היה חייזרים, זה לא לוותר. זה גם עכשיו יש טילים מהשמיים. גם עכשיו יש טילים מהשמיים. אני חם בוקר ואני מחליט מה יהיה היום. אני מחליט ליצור אהבה ומשפחה שאני מחליט ליצור שמחה מולי. היא לא נותן לזה להוריד אותנו למטה, כי אני שם לב לזה, אנשים מתחילים לרדת למטה, מצב רוח שלנו למטה, חלק משתגעים. אל תיתנו לזה לקרות. לקום מחר בבוקר, יום מדהים היום יהיה. יהיה היום יום מדהים, יום שמח היום. לא לתת לזה לשבור אתכם. זה למה זה נקרא, זה למה אנחנו כל הזמן אומר את זה, ברור שכן. זה לא סיסמה. זה לא סיסמה, זה לבחור מה יהיה. זה לבחור מה יהיה היום ולבחור, ולגרום לזה לקרות. בין אם זה ביחסים שלי, בין אם זה מה שאני יכול לעשות כרגע לגבי כסף או לגבי קריירה או לגבי עבודה, לא לראות בעיניים. לא לתת למצב להכתיב לי את ההתנהגות, לא לתת למצב להכתיב לי מה אני יכול או מה אני לא יכול. יש דברים שיהיה אסור לעשות אולי, סבבה, אבל לא ייתן לזה לשבור לי את הנשמה, לא ייתן לזה לשבור לי את הרגש. אל תיתנו לזה לעצור אתכם. אל תיתנו לזה לגרום לכם לא לחייך. אל תיתנו לזה לגרום לכם להיות סמטוטים. בין אם זה להתאמן, להתאמן בבית, מה שאפשר לעשות, מה שנדרש. לא חייב לעצור, לא חייב להוריד, לא חייב שהמצב רוח ירד, לא חייב לתת לפחד לנהל אתכם. לקום מחר הבוקר, בום, לפעול כאילו כל רגיל. והדבר הכי טוב שאני יכול להגיד לכם, שגם דיברתי על זה עם חלק מהלקוחות שלי, בטלפון, זה לדמיין דבר כזה. אם עכשיו זה היה המצב ל-30 שנה הקרובות, אוקיי? דמיינו רגע שזה היה המצב ל-30,000 שנה הקרובות, אוקיי? דמיינו רגע, זו שאלת כוח, שזה היה המצב עכשיו ל-3 מיליון שנה הקרובות, אוקיי? שאי אפשר לשנות את זה, אוקיי? מה אתם עושים עכשיו אחרת? אם זה היה המצב 3 מיליון שנה קדימה ואי אפשר לשנות את זה, מה הייתם עושים אחרת? יותר מזה, אם זה היה המצב מאז ומתמיד, ואני מוחק לכם את הזיכרון, ואתם עכשיו לא יודעים מה היה לפני, מה עכשיו אתם עושים? אז תבינו, זו שאלת כוח ששווה הרבה מאוד כסף, למי שישאל אותה ויחשוב רגע מה אני אומר, מה אני אומר לו? שאם זה היה המצב מאז ומתמיד, ולא הייתם זוכרים מה היה לפני זה, וזה היה המצב ככה 3 מיליון שנה קדימה, ואין שום דבר שאתם יכולים לעשות, מה הם 5 הדברים שהייתם עושים אחרת ממחר הבוקר? אם זה היה המצב מאז ומתמיד ואתם לא זוכרים מה היה לפני זה, מה עכשיו הייתם עושים? כי מה שהיה לא יחזור להיות. מה שיהיה זה מה שיהיה, אנחנו לא יודעים מה יהיה. אבל מה עכשיו קיים? וכוח, מי שרוצה כוח אמיתי, זה דורש מכם להסתכל כרגע מה קיים. מה המציאות כרגע? לא מה היה ולהיות בסבל של אומייגאד מה היה ומה אמור להיות. כי אז אני במציאות ואני רואה שמה שקיים זה לא מה שהיה אמור להיות. מה קיים כרגע? ומה הייתי עושה עכשיו אם לא הייתי זוכר מה היה? עכשיו! מי שעשה את הרגיל הזה, שזו שאלה שצריך לשאול אותה כמה פעמים בראש. אם לא הייתי זוכר מה היה, היה נמחק לזיכרון פתאום, זה תרגיל. מה הייתי עכשיו עושה? מה 5 דברים הייתי עושה מחר הבוקר? ואז אם תפעלו עם כוח, אז אולי הייתי בונה מתח בבית, עושה מתח בבית. לא הייתי שם מזרון מהקרית ומתאמן בבית, לא הייתי שם אימון כל המשפחה. מה הייתם עושים אחרת? ולכן זה דורש לחשוב להיות בן אדם שברור שכן. לבן אדם שהוא לא נותן לסביבה, למצב רוח שלו, לרגשות שלו, למה קרה, לנהל אותו. זה בן אדם שמחליט עם עצמו, בין עצמו, לעצמו, מה יהיה היום. והוא עושה את הכי טוב שלו כדי לגרום לזה לקרות. כל מה שאני יכול לעשות זה כל מה שאני יכול לעשות. כל מה שאתם יכולים לעשות זה כל מה שאתם יכולים לעשות. אבל מה שאתם יכולים לעשות זה לעשות את הכי טוב שלכם, וזה הכל. מה שנדרש לגבי מה שחשוב לי, וזה הכל. לא לתת לפחד לנהל אתכם, מה עכשיו חייזרים תוקפים אותנו? מה היינו עושים? מורדים בערך למטה? או שהיינו אומרים, לא מפחד. לא עוצר, לא שופ, לא נתן לשבור את הנשמה, מחייך עד הסוף. נכון. הם יכולים לשבור לנו את הבית, נכון. אבל הם לא יכולים לקחת לנו את מה שיש פה, את הבחירה שלי עם עצמי לגבי עצמי ולגבי העולם שלי ולגבי החיים שלי. שאני בלעם של ברור שכן. בלעם של ברור שכן. מי שהיה בסדנה שלנו להתעורר הפסגה, וצעקנו את זה. אולי חלקכם שכחתם את זה. זה לא סתם צעקה, זה גישה שנותן לי כוח. שאני בלעם של ברור שכן.
שזה יקרה. אז אולי ניסיתי 30 דברים עכשיו, אז עדיין לא קרה, אז הנה ה-31 מגיע. והנה ה-35 מגיע. עד שזה יעבוד לי. מה כן יעבוד לי? מה כן יעבוד לי? מה כן יגרום לי להיות שמח עכשיו? מה כן ירגיע אותי? מה כן יגרום לזה לעבוד? מה כן יגרום לי להכניס כסף עכשיו? אני אומר לכם, אל תיכנסו לשום דבר שזה מנסה להכניס אתכם, הדבר הזה, האויב הזה. הוא מנסה להכניס כולנו לדאון, מנסה להוריד אותנו למטה. אל תיתנו לזה לקרות. אל תיתנו לזה לקרות. קומו עכשיו מהכיסא, מצידי תפקו צעקה, תעירו כל השכנים, רדו ל-20 שכיבות צמיחה, תכינו קפה, תוציאו מחברת, תשבו על המחברת, יש לנו 50 רעיונות להביא 10,000 החודש לבית. מה שנדרש. תשמעו 10 רעיונות שיהיה לכם כיף על מסופש, לעשות דברים מסופש המשפחה. לא, שלא, לא, אל תתנו לזה להיכנס, כי בשנייה שנכנס זה מוריד אתכם לדיכאון. אל תתנו לשום דבר להיכנס פה. תוציאו החוצה הכל. קומו עכשיו מהסרטון הזה, 20 שכיבות צמיחה, מחברת, דף, מה עושים עכשיו כדי להכניס עוד 10,000, עוד 20,000, מה עושים עכשיו כדי למצוא עבודה חדשה, איפה מחפשים בחול עבודה, איפה מחפשים בארץ עבודה, מה אפשר לעשות דרך האינטרנט, מה אני עושה השבוע שלי שירגיע אותי, מה אני יכול לעשות בינתיים, מה אני יכול להכין, כי בעוד כמה זמן, ממש עוד רגע זה ייגמר, מה אני יכול לעשות כדי שאני יצא טוב יותר. יש לי כמה לקוחות שעכשיו מה שהם עושים, מכינים את הקרקע, הם משפרים דברים בעסקים שלהם, הם עובדים על דברים שהם דחו עד עכשיו, אז יש להם זמן לעבוד על זה. מה אני יכול לעשות חכם כדי שאחר כך יהיה לי יותר קל, כן? במקום להרים ידיים, במקום לתת לזה לנהל אותי. אז מקווה שהווידאו הזה עזר למישהו. תשמעו תובנה מתחת לוידאו, תעזרו לאחרים, תעודדו אחרים. תובנה למטה, מה אתם קולטים מהווידאו הזה? תחזיקו חזק, אל תיתנו לברך לרדת למטה, שתי ברכיים למעלה, להיות בן אדם של ברור שכן, בן אדם של ברור שכן, כן, יום מחשון עם זה בלילה. אל תיתנו לזה להפיל אתכם, אל תיתנו לזה לגעת בכם. כשזה ככה בא אליכם, אופה מטה, אתה לא יודע מי יש לך עסק, אני ברור שכן, זוז! אל תראו בעיניים, חיים כהן, יום בוס.